אני אישית פה כי אני חושבת שצריך, כאילו, שצריך לשנות משהו בסדר החברתי במדינה. בתור ערבייה פלסטינאית, אני חושבת שגם הבעיות שלי הן שונות לגמרי מהבעיות של החברה היהודית. למשל, אני מבקשת הכרה בכפרים הבלתי מוכרים. אני מבקשת להוסיף לנו, להגדיל את מרחבי השטחים של הבנייה ביישובים הערביים. אני מבקשת כאילו להמציא עוד כאילו מקומות עבודה לערבים, וכאילו גם את החינוך, כאילו להשקיע בחינוך שבחברה הערבית. אז כאילו אני כן מחפשת שותפות ערבית-יהודית, אבל מצד שני אני חושבת שיש את הפרטיות שלנו כאילו כחברה ערבית. אז אני פה כאילו בשביל להגיד את זה, וגם בשביל להגיד כאילו מי שביקש שהמאבק הזה לא יהיה מאבק פוליטי, אני חושבת שאי אפשר להפריד החברתי מהפוליטי, כי אני חושבת שהכיבוש הוא בכלל האסון כאילו הכי גדול, והוא הבעיה המרכזית שכל הדברים יוצאים ממנו, כאילו הבעיה הזאת. אז אני חושבת אם אין כיבוש ואם כאילו מסיימים את הכיבוש, רוב הבעיות החברתיות במדינה הזאת נגמרים. בעלי ההון, מי שמחזיקים במדינה היום, הם כאילו זה נוח להם שהכיבוש יימשך, נוח להם כאילו שיבנו בהתנחלויות, שלא יגיעו להסכמי שלום. כי מה, העם כאילו כל הזמן מתעסק בכיבוש, בדברים האלה. כל פעם שיש משהו צץ במדינה, כאילו בחברה הישראלית, אז ישר הם מכניסים את המדינה למלחמה. למה? כי אז העם כאילו הולך, וואי, מלחמה, לא יודעת מה. וכאילו שמים את הבעיות החברתיות בצד.